נגיד עכשיו ערב טוב לדוקטור ברק בן צור, לשעבר בכיר בשבק ומומחה לטרור, והפרשנים שלנו לערב, לימור ברון, מרצה במכללת הדסה, עובדי חזקה, לשעבר מזכיר הממשלה. נתחיל איתך, דוקטור בן צור, לפי איך שהדברים נראים, פנינו להסלמה? תראי, אני הייתי רוצה להתייחס לאירוע ולשים אותו בפרספקטיבה של שלוש רמות. הרמה האחת זה הרמה הטקטית. יש לנו פיגוע של אזרחים ישראלים, שלא ראינו כדוגמתו, גם לא בתוך ירושלים, שידע פיגועים קשים ביותר. הפיגוע הכי קרוב שהיה לאזור של הכותל והר הבית, היה במחצית שנות ה-80 נגד חיילי גבעתי בחניון, זרקו לשם רימוני יד, ועשרות פיגועים אחרים ומאות פיגועים אחרים לא כוונו מצד פלסטינים לתוך הר הבית. אבל כרגע וכאן, יש לנו מצב נפיץ שעלול להציט את המזרח תיכון כולו. וכאן זהו דבר חריג ביותר, ואנחנו צריכים ללמוד, כי כל שעה שמתווספת אנחנו לומדים דברים חדשים. אבל השבק, ואתה מן הסתם יודע מהניסיון שלך, יש מודיעין טוב באזור. היא, הוא יכול להתמודד ללא גלי המתכות? השאלה היא לגבי החוליה הזו, מה היו המטרות שלה, על איזה בסיס היא פעלה, מה הייתה המוטיבציה, ומה הייתה התוכנית המדויקת. אנחנו לא יודעים את העניין הזה. עכשיו, את אומרת גלי המתכות, אוקיי, יש עשרות אמצעים שונים, ויכול להיות שמבחינת מפקד מחוז ירושלים זה האמצעי הטוב ביותר בשיקולים שלו. עכשיו, השאלה שנשאלת, האם משעת ביצוע פיגוע ביום שישי בבוקר ה-14 לחודש ועד קבלת ההחלטה, האם נכנסו לתוך מסכת הדברים הללו מערכת השיקולים הנכונה? בכל מיני מקרים יש פרוטוקולים. אם חס וחלילה ברחוב הנחושת לא רחוק מכאן תתהפך מסעית אמוניה, יש פרוטוקול, מיד מפעילים אותו. אם תהיה איזה תאונה עם עשרות נפגעים, יש פרוטוקול. בסוגיה הזאת לא צריך לפעול על בסיס פרוטוקול. יש שיקולים נוספים שצריך להביא אותם בחשבון. ואני לא משוכנע שהם הובאו בחשבון. יכול להיות שהתוצאה תהיה אותה תוצאה, אבל צריך לעשות את כל מערכת השיקולים מא' עד ת'. בהחלט. עובד, כמי שמזכיר הממשלה, בוא תן לנו הצצה אל מאחורי הקלעים באירוע כזה. הרי הוויכוח כאן בעצם הוא מי הריבון בהר הבית. נכון. נכון, תראי, קודם כל, יש אירועים שלא צריך לפרשן אותם יותר מדי. הרגו לנו שני שוטרים במתחם הר הבית. אנחנו רואים את הסרטונים האלה. המתחם הר הבית כרגע הוא לא מתחם מאובטח, ואנשים יכולים להיכנס לשם עם נשק ולהרוג יהודים. נקודה, תפקידה של ממשלה זה להגן על אזרחיה, וכל הדבר הזה קורה, צריך לעצור אותו. עכשיו, איפה בעצם הדילמה? שמצד אחד, באמת, כמו שגם אתה כאן מתייחס, המערכות הביטחוניות אומרות, בואו עכשיו נקצה כוחות ונראה נוכחות ונפעיל אמצעים כדי למנוע אפשרות בכלל של כניסה של נשק להר הבית. מצד שני, המערכת הדיפלומטית אומרת, אתם נוגעים באזור הכי נפיץ בעולם, מה אתם עכשיו מתעסקים עם זה? אתה יכול לראות גם את התמונות, נכון, בשידור ישיר משם, נכון, ברגע זה, ולכן אין לי ספק כרגע, אני חושב שראש הממשלה נתניהו מביא איתו הרבה מאוד ניסיון לאזור הזה, אין לי ספק שהוא מנהל כרגע מערכה עצומה מאחורי הקלעים של מגעים דיפלומטיים עם שחקנים מאוד משמעותיים, כולל ראשי מדינות גם באזור הזה וגם בכוחות גדולים כמו ארצות הברית ואפילו הרוסים להערכתי, כדי שמחר יעבור בשלום. המבחן הוא מחר. יחד עם זאת, כוחות קיצוניים ינסו כמובן להעביר את השטח, וצריך לזכור שהרבה מאוד אירועים מתחילים בניצוץ קטן. האביב הערבי קורה כאשר עוצרים איזה רוחל בשוק ומחרימים את הסחורה שלו. הוא בא רק מודח כשאיזה בלוגר מעלה בלוג. והאירועים... אבל לימור, לכל הסיפור הזה יש גם פן פוליטי. הרי מתנגדיו של נתניהו היו רוצים לראות אותו מתקפל בנושא כל כך רגיש כמו הר הבית. כל הסוגיה של הר הבית בעיניי היא לא שאלה ביטחונית כלל וכלל, היא שאלה קודם כל של ריבונות, כמו שאת אמרת מקודם. נדמה היא שאלה ביטחונית, הרגו לנו שני שוטרים שבוע שעבר. היא שאלה ביטחונית, הם מצליחים להכניס נשק. עובד, לצערי הרב, הורגים לנו שוטרים וחיילים ברחבי ירושלים כולה ובמקומות אחרים, רק היום ניסו לקרוא חיילת בגוש עציון. זה, אומנם יש כאן סוגיה ביטחונית על הפרק, אבל העניין של הר הבית הוא עניין של ריבונות הארדקור. ומה נדמה שקרה כאן? שהממשלה באיזו החלטה מאוד מאוד מהירה החליטה לשים מגנומטרים, שזה בעצם להפר את הסטטוס קוו, או לא לעשות את זה בתיאום עם הוואקף הירדני. הממשלה הפרה את הסטטוס קוו? הממשלה הפרה את הסטטוס קוו. ירו על אזרחים ישראלים, הרגו שני שוטרים, והממשלה הפרה את הסטטוס קוו. אין לך ויכוח איתי, ממשלת ישראל צריכה להכיל את ריבונותה בהר הבית, וזה מה שצריך לקרות. אנחנו מיד נמשיך לעסוק בהר הבית. עוד משפט, ממשלת ישראל לא יכולה ללכת עם ולהרגיש בלי. לא יכולה לשים מגנומטרים, ואז
לזוז אחורנית מההחלטה הזאת. כן. הזיגזוג הזה מחליש אותנו עוד יותר, וריבונות בהר הבית צריכה שתהיה לנו כמו בכל בהחלט. מדינת ישראל. עכשיו אנחנו רוצים לעבור אליך, עידו וולפוביץ' מחוץ לבית משפחת עזריה. שמעת את דבריו של שפטל, הפרשה הזאת ככל הנראה אם היא לא תסתם בזיכוי לא תיגמר, הם ימשיכו להרער. תראי, קודם כל, אני גזרתי על עצמי מתחילת הפרשה ועד היום לא להתבטא ביחס לאירוע עצמו עד להכרעת הדין. אני באמת רוצה לראות מה הערכאה הרשמית מקבלת החלטה ולא כל מיני טענות שהושמעו במהלך התקופה של המשפט הזה. ליבי יוצא למשפחה. באמת, המשפחה הזאת ששלחה את הבן שלה לצבא בשלב מסוים הפכה להיות קורבן של רשעות שאני לא ראיתי כמוה בחברה הישראלית, ובאמת אני מחזק אותם ללא קשר להכרעת הדין. ואם אל אור בסוף יורשה בדין, אז הוא גם ישלם על הרשעתו. אבל בואו נדבר גם על הטענות של החברים. שמענו את החבר של אל אור בעצם אומר שהוא מוחזב מהמערכת, וזה חבר שהיה איתו באותה יחידה. כל הסוגיה של איך המערכת הצבאית השיפוטית התייחסה לאירוע הזה, להוציא את, את מה שאלור עשה אליה, לכל האירוע כולו, לי מאוד היה חסר, ברגע שהחברה הישראלית נכנסת לתוך המשפט הזה, נכנסת לתוך האירוע הזה, לי היה חסר המקום של... המערכת הצבאית אומרת, ואומרת גם לנו, כי אנחנו בתוך הסיפור הזה, הציבור הישראלי כולו, תשמעו, היו עוד אחראים בסיפור הזה, היו עוד אנשים שהיו צריכים לעמוד לדין. מדויק. הממפי, כן. לא הממפי, אולי אני... גורמים נוספים, אנחנו ראינו אותם, אנשים חדלו שם, אנשים, היו שם מחדלים נוראים. גם החיילים ביחידה אומרים שלא נתנו להם לדבר. אז בדיוק זה, דנה, מה שהוא אומר זה בדיוק מה שאנחנו רואים לאורך כל הפרשה הזאת. איפה המחדלים האחרים? איפה האנשים שהיו מסביב לאלאור עזריה במחדלים הנוראים שקרו מהרגע שהתחיל הפיגוע הזה ועד לרגע שאלאור ירה? איפה כל האנשים האלה? למה הם לא עומדים לדין? איפה המערכת לוקחת אותם ואומרת הם חלק מהעניין ויש להם אשמה, לפחות כמו של אלאור עזריה, אם הוא אשם? יש משהו משותף גם לאירוע של אלאור עזריה וגם לדוגמה על האירוע הקודם שדיברנו על הר הבית. החברה הישראלית, יש לשני האירועים האלה מכנה משותף שמאפיין את החברה הישראלית. הפכנו להיות חברה שמנהלת את כל האירועים שלה ברעש גדול. הפסקנו לנהל אירועים בשקט, וכשאנחנו מנהלים כל דבר ברעש גדול, הוא תופס ממדים עצומים, הוא הופך להיות נרטיבי ונורמטיבי וכולי, במקום, אין לי ספק שפרשת אלאור עזריה הייתה חייבת להישאר אזור צבאי פנימי, והוא היה צריך, גם אם הוא קשל, לקבל במערכת הצבאית את כל ההגנה שהוא היה צריך לקבל כדי להיות מוגן כחייל, ומצד שני לדון בעניין עצמו במלוא חומרתו. אבל צריך להגיד עוד משפט אחד, אבל מרגע שאנחנו כולנו שם, אז צריך שהדין, שהדברים יראו והצדק יעשה, וגם יראה, לא רק יעשה. בהחלט, לימור ברון, עובדי חסקל, תודה רבה לשניכם. תודה. אנחנו חוזרים להר הבית.